בוקר טוב לכל עם ישראל הקדושים והטהורים. בוקר טוב צדיקים. קודש קודשים, בוקר טוב לכל הנוכחים פה. רבותיי יקרים, אומרים חכמינו הקדושים בברכות נונחת, לך השם הממלכה, זור מלחמת עמלק. רבותיי יקרים הצדיקים, לעמלק, עמלק רוצה להילחם אתנו בשלושה מישורים. אחד, להרוס לנו את השמחה. שתיים, להפריד תשמות ישראל אחד מהשני. והשלישי, זה להטיל בנו ספקות. ללכת על פי הטבע. ואני אסביר. כתוב, משנכנס אדר, מרבים בשמחה. היות והמן, הרשע, מהשורש העליון שלו, מתחיל, כן, להכניס טבע באנשים. מתחיל לזרוק טבע לעולם. להכניס עצבויות לעולם. כמה שיותר עצוב, כך הוא מנצח אותנו יותר. כמה שאדם עצוב יותר, אז המן יותר שמח. השורש העליון, העליון של המן, שמח בשמחה שהיהודי עצוב. לכן הדבר הראשון צריך לעשות בחודש אדר, זה להרבות בשמחה. כי אם תרבה בשמחה, אז אולי אתה תהיה שמח כמו שצריך. כי אמן, המטרה שלו להציב אותך בחודש אדר. כמה שיותר תהיה עצוב, יותר טוב לו. לכן רבותיי, לא להיבהל. להרבות בשמחה. ותדעו לכם, אין עוד כשמחת האמונה, אין יותר שאדם זה מאמין בקדוש ברוך הוא, שהוא שר לעצמו ואומר, ריבונו של עולם, אני מאמין בך. שיאמין בקודש ברוך הוא. האמונה בקדוש ברוך הוא משמחת. זה השמחה הכי גדולה שיש. וזה אחד ממחיית עמלק. לשמוח. להסתתר בצל כנפיו של קודש הבריך הוא. לא ללכת על פי חוכמת הטבע. הוא יעזור לי. אני סומך עליו, אני סומך על זה, אני סומך. אתה צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא. זה המלחמה בעמלק רבותיי. שמגלים את הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. שכל יהודי מצלצל לחבר שלו אומר, אתה יודע, היום יאיר אותך בבוקר. הקדוש ברוך הוא יראה אותך בבוקר. הקדוש ברוך הוא פתח לך את העיניים. הקדוש ברוך הוא עשה אותך יהודי. רק כזה תגיד תודות. הקדוש ברוך הוא נתן לך להניח תפילין. רק על זה אתה צריך, כל אחד צריך להתקשר לחבר שלו. כל בחור, כל בת ישראל צריך להתקשר לחברה שלה. את יודעת, שכחת, את יודעת מה שכחת? מי יראה אותך בבוקר? מי פתח לך את העיניים? מי נתן לך אוכל כזה טעים? או איזה חפיסת שוקולד? רבותי יקרים, הצדיקים, תזכיר כל הזמן. ובזה שמחזקים ומעודדים את הנשמות של ישראל באמונה פשוטה, תדעו לכם, בזה נמחר כמה אמן עמלק. המן בורח מאיתנו. משה רבנו לחם איתו כל ימי חייו. כתוב בשמות י' ז' בידי משה כבדים, ויקחו אבן ואשימו תחתיו וישב עליה, ואהרון וחור תמכו בידיו, מזה אחד ומזה אחד, וידיו אמונה עד בוא השמש. אומרים חכמינו הקדושים רבותיי בראש השנה כ"ט א', וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה, אלא בזמן שמסתכלים כלפי מעלה ומשבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו נוצחים רבותיי. משה רבנו מגביה את ידיו ומראה לעם ישראל רק כלפי מעלה. שנדע שאין לנו בזה העולם רק את הקדוש ברוך הוא. ורק על ידי זה אפשר למחוק את המן עמלק. כל האויבים מסביב התנמסו.
כתוב שאהרון וחור תמכו בידיו, מזה אחד ומזה אחד. משה רבנו מגלה לנו בפסוק הזה של איזה צד שנפנה, נמצא רק את הקדוש ברוך הוא, את האחדות שלו. מה שרק יעבור עלינו, צרות, איסורים, פגעים, תיקונים, לפנות רק לקדוש ברוך הוא. רק לאחדותו יתברך, אומר רבנו. בכתב מורן חלק א' סימן ד'. אחד בגימטרי אהבה, רבותיי. אתם יודעים, מאיפה אדם יודע, איך יודעים אם יש לך אמונה או אין לך אמונה בקדוש ברוך הוא? איך יודעים, רבותיי? איך יודעים שאדם דבוק באחד, באחדותו יתברך? רק שיש לו אהבת ישראל. רק שהוא אוהב כל יהודי. ויש לו רצון, רצון אז, לא סתם רצון, לעזור לכל אחד. לא רק דתי לדתי, גם דתי לחילוני. חילוני הוא יהודי מתוק. רק הוא קצת נפל, קצת התלכלך בבוץ. אוטוטו יתנקה. הוא יעלום, רבותיי. אפילו היהודי שחוטא הכי הרבה הוא יעלום יקר. רק שנפל, מסכן. לאט לאט, חשב הוא ישיב גם אותו בתשובה. אלה נשמות גבוהות, רבותיי יקרים. לא זזל באף יהודי. נחבק כל יהודי. כי אדם שאוהב יהודים, זה אומר שהוא אוחז באחדות שלו יתברך. שהוא אוחז באחדותו. זה היהודי המאמין האמיתי. אבל אם יש לאדם איזה שנאה או קינה כלפי היהודי, כל יהודי, או חס וחלילה גונב אותו, או גוזל אותו, צריכים לדעת שאדם זה כופר בעיקר, רבותיי. אם אדם אין אוהב את עם ישראל, סימן שהוא לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אם אדם מדבר על יהודי רע, סימן שהוא לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. ושיהיה לו, שיהיה לו כובע כמו שלי, וזקן כזה ארוך, ופאות כמו שלי. אם הוא לא אוהב יהודי, אני אומר לו, מודיע לו עכשיו, שהוא אדם שהוא כופר בעיקר. הוא צריך ללמוד המון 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 מה זה יהודי. איך אומר הסלונים? שיהודי מחבק יהודי, הוא מחבק אלוקות. רבותיי יקרים הצדיקים, אדם שלא אוהב יהודים, אין לו חלק באלוקי ישראל, תבינו. לכן מצינו שהמן הרעמלק, הרשע הזה, אמר ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים. כל הכוח של המן המלק, ששרו זה הסמך מים, רבותיי, מלך המוות, זה הפרד ומשול, להפריד בין נשמות ישראל, שהשכנים יריבו ביניהם, שם הוא נמצא, השכנה לא נמצאת שם, או אני או הוא, כך השם אומר. אפילו בישיבות שמדברים שרה על יהודים, תדעו לכם, אין שם את הקדוש ברוך הוא. בכל נתיבותי השלום, כל מקום, רבותיי. לכן בישיבה שלנו לעולם אני רוצה לשמוע על יהודי אחד, יהודי אחד שאדם שונא. רק אהבת יהודים, רק אהבת ישראל. רק אהבת ישראל. מטרת המן לעשות פירודים בינינו. ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים. זה הכוח של המלאק. זה הכוח של הגוי שרוצה לנצח אותנו. רק על ידי שעם ישראל מופרד. שיהיו מחלוקות, שיהיו מריבות, שיהיה גזענות. שאף אחד לא יבין את השני. זה קליפת המלאק, רבותיי. אל תיתנו לו את זה. שאנשים יחסים בבית כנסת, שונאים את כולם. אחד סיפר לי שהוא רואה חזן עולה, הוא כבר שונא אותו. אדם סיפר לי, עולה לאוטובוס, הוא לא יכול לסבול אף אחד. ובכביש בכלל הוא לא סובל אף אחד. זה קליפת המלאק שנמצאת בתוכו. אבל אסתר, רבותיי, המרמזת על ההסתרה שבתוך ההסתרה. איך כתוב? אסתר מן התורה מניין, שנאמר ואנוכי אסתר אסתיר פניי. אפילו בתוך ההסתרה שיש בנשמות ישראל, היא אומרת למרדכי, לך כנוס את כל היהודים. אתם רוצים לצאת מהגלות שאנחנו נמצאים בה היום? מאנוכי אסתר אסתיר, רוצים לבנות בית מקדש?
בוא נבנה את המקדש שלנו קודם, לאהוב כל יהודי, קיבוצניק, חילוני, לא חילוני, כולם, כולם כתובים בתורה. מי שמדבר על יהודי, הוא מדבר, הוא אומר, הוא מדבר על אות אחת מספר התורה, תורת השם תמימה. אדם שרוצה לאהוב את התורה ולאהוב את לומדיה, ולאהוב ממש שכל התורה תיכנס בו בשמחה, שלא ידבר על אף יהודי. אז זה נאמר, תורת השם תמימה, אומר רבנו הקדוש, משיבת נפש. אתה רוצה שהנפש שלך תתרפא על ידי התורה? רק אם תאהב כל יהודי. לכן רבותי יקרים, צדיקים, מה אומרת למרדכי הצדיק? לך כנוס את כל היהודים. אם אנחנו רוצים לצאת מהגלות המרה, מהגלות שאנחנו נמצאים בה, ואנוכי אסתר אסתיר פניי, אז רבותי יקרים, חייבים להתאחד יחד עם ישראל. לאהוב אחד את השני. אז אתה אומר לי, אבל הוא לא אהב אותי. תתחיל מעצמך. אם אתה תאהב כל יהודי, אז אתה תאיר בנשמות שקשורים אליך. בלי שנאה, בלי גזענות. בוא נתאחד יחד. נאחד כל הקרעים, נדבר, נחבק. אתם יודעים כמה נחזרתי בקיבוצים, אנשים בתשובה, רק על ידי חיבוקים. מה זה השחור הזה מחבק אותנו? וואי, וואי, וואי. רבותיי, אתם רוצים להיגאל? תתחילו לאהוב כל יהודי, רבותיי. תתחילו לשמוח. תתחילו לרקוד. מר לך, לך תקנה חפיסת שוקולד, תעשה ברכה. תאכל משהו. תהלל את הקדוש ברוך הוא. קשה לך ללמוד. תרקוד. תשמח. תתחיל לאהוב כל יהודי. ואת זה אנחנו צריכים לעשות בחודש אדר. להרבות בשמחה. לשמח את ישמות ישראל. לחזק ולעודד כל בר ישראל. כי לדאבוננו רבותיי, כל אחד ואחד, כולם עוברים פה מרירות. כולם יש להם פה הרפתקאות. איסורים, חובות. אתה רוצה להמתיק את הכל? אתה רוצה לקרב את הגאולה? תשמעו טוב רבותיי. תתחיל לאהוב כל יהודי. תתחיל לשמוח. תתחיל להאמין בהשם שרק הוא. בלי כל מיני קריאות בקפה וכל מיני שטויות. אמונה פשוטה, אמונה פשוטה רבותיי. ממש אמונה פשוטה. לצאת לשדה, לדבר עם השם, לרקוד, לאהוב את כל יהוד, לאהוב את כל העולם. רבותיי יקרים, אני מאחל לכולם פה שיתחיל להיגאל ונוציא את שלושת הקליפות האלה, להרבות בשמחה, לאהוב כל יהודי ולהיכנס לאמונה פשוטה רבותיי. ואז יתייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על השם. רבותיי, תשמעו טוב. תשמעו טוב. איך כתוב, השם כגיבור יצא כאיש מלחמות. הקדוש ברוך הוא יילחם לנו, ואנחנו נחריש. שתדלו למחוק את זכר המלאק. להתקשר לכל יהודי. מתוק שלי, אמרת היום תודה להשם. חזק אותו. חבק אותו. כולם זקוקים היום לחיזוקים. להגיד לו כמה הוא בן של השם, כמה הוא יפה. כמה איזה נשמה גדולה יש בו. איזה צדיקים כל עם ישראל. יהיה רצון שנזכה שהדיבורים האלה חלחלו לנו בפנים, בפנים, עמוק, עמוק, אמן.